כל ההחלטות האלה שמתקבלות, כולל חבישת קסדה ולרכוב מגיל מסוים ופיקוח אחורי, זה לא עובד איכשהו. זה לא עובד, אין אכיפה, וכשאתה מסתובב, מנסה להסתובב במדרכות ארצנו, בחודשים, בשנה האחרונה, אתה מתקשה לראות את התוצאות האלה בשטח, ואתה אומר, אתה צריך ללכת להגיד הגומל כל פעם שאתה מגיע הביתה בביתך. כתבנו אודי עציוני. שלום אב. שלום. אנחנו שומעים המון על מספרים גדלים והולכים של נפגעים. אנחנו השנה כבר עם 15 הרוגים באופניים חשמליים, לעומת 11 בכל שנה שעברה. זו תופעה שנמשכת והגדלה. הרי השימוש באופניים חשמליים הולך וגדל. זה אלטרנטיבה לפקקים, לתחבורה הציבורית הדי מקרטעת שלנו. אין מספיק אכיפה, גם אחרי שהוסיפו את פקחי הרשויות המקומיות כדי לתת דוחות לרוכבים, ציפינו שזה יקרה כמו שאנחנו יכולים באדום לבן, שישר יקפוץ לנו פקח. זה לא קורה עם באופניים החשמליים. המשטרה מפעילה חלק מהכוחות, אבל המשטרה מוגבלת בכוחות שיכולה לתת לדבר הזה. אין תשתיות. הראשי הערים שאנחנו הולכים להצביע עליהם עוד חודש, לא ממהרים לפזר תשתיות בערים. הרוכבים יורדים לרחובות, לכבישים, גם בגלל האכיפה, ונדרסים ונהרגים. תגיד, כל החוקים והתקנות שהוכנסו ותוקנו נורא יפים על הנייר. שום דבר לא קורה, כלומר... קורה מעט מאוד. מעט מאוד פקחים מתעסקים עם האכיפה הזאת. למרות שזה היה אמור להיות אפיק הכנסה לעיריות כדי לעודד אותם לעשות את זה. זה לא קורה. גם מתחת הולכי הרגל שמסכנים אותם, וגם שאנשים יזוהים כסדה ויפסיקו לסכן את עצמם. כן. סגנית ראש עיריית תל אביב ואחראית על התחבורה, שלום גברתי. שלום. מיטל להבי, כמובן, מתמודדת גם לראשות העיר בימים אלה. צריך לומר, בתחום של תל אביב, הרבה מאוד מן האירועים האלה מתרחשים. כן. נכון? מה הבעיה? האירועים מתרחשים בתל אביב, הרבה גם מתרחשים מחוץ לתל אביב, והרבה מאוד מתרחש מחוץ לתל אביב. בסך הכל מדובר בכלי שנהיה הרבה יותר פופולרי. בתל אביב דווקא יש הכי הרבה תשתיות ממה שקיים בארץ, אבל זה לא מספיק. ברגע שנכנס כלי חדש, צריך לספק לו את התשתיות, והשאלה איך עושים את זה. כרגע, כשרוב הרכיבה מתבצעת על המדרכות, יש סיכון מאוד גדול של חיי אדם להולכי הרגל, יש חוסר ביטחון מובהק במדרכות. אני הייתי ממי שפעלו כדי לקבל סמכויות פיקוח לרשויות המקומיות. קיבלתם. לא מספיק, כמו שאתה אומר, אנחנו לא מרגישים את האכיפה מספיק, תכף נדבר על זה חגית. כן. יש אכיפה בתל אביב, זאת העיר היחידה לצד ראשון לציון, כידוע לי, שעושה אכיפה, עדיין לא מספיק. יש גם אכיפה של המשטרה, לצערי, אכיפה שלא תמיד מתואמת איתנו. אני אתן לך דוגמה, בבקשה. באבן וירול יש שביל אופניים מגוחך, היסטורי, שמצויר על המדרכה. מי שיורד לכביש באבן וירול מקבל דוח מהמשטרה. יש רוכבים שמעדיפים לרכב בכביש, אבל על פי חוק, ברגע שיש שביל, אתה לא יכול לרכב על הכביש. אנחנו מעדיפים שהתנועה תבוסת, שחלקה ירד לכביש גם במקומות שיש שבילים מצוירים כמו באבן וירול, והמשטרה שם אוכפת. זה יכול לבסט חלק מהתנועה. לא יעבוד רק באמצעות פיקוח, צריך יותר הסברה בבתי ספר, צריך ליצור נורמות התנהגות חדשות. אנחנו ראינו את ההתקלות האחרונה, שהתקלות שהביאה להתקף לב של אדם מבוגר, וזה היה בגלל ויכוח קשה עם רוכב אופניים. חלק מהעניין הזה, חייבים נורמות חדשות. וזה רק הסברה בבתי ספר וחינוך מחדש. כן, טוב, בואו נדבר קצת על המדרכות, ועל מה שקורה שם, חגית אוריאן. שלום לך. את נאבקת למען זכותנו ללכת על מדרכה, בגדול. וגם... זאת הכותרת. וזה מאוד נוגע לליבך, כי אני שומעת אותך כל הזמן גם מאירה הערות על זה לא נכון. כן, כן, אני פשוט עוסקת בזה 5 שנים. איך זה ללכת על מדרכה? אפשרי? תראה, אני כבר מיומנת. אני יודעת לאיפה להיצמד. כמו ללכת בדמשק. אני גם המצאת את המקל רגל. זה אביזר מיוחד שהולכים איתו ברחוב עם מקל. והוא מאפשר ללכת, לשמור מרחק מכל הדול גלגלים, וגם לעבור מעברי חצייה. כלומר, זה פרי יוזמה ישראלית, תל אביבית, חדשנית. אני ממליצה לכל הולכי הרגל, זול, קל וירוק. עכשיו, אני מכירה את כל הנושאים האלו מהאספקטים של עיריית תל אביב, השתתפתי בכל הדיונים בכנסת, אני יודעת מה קורה במדרכות. אני רק רוצה להעיר הערה לגבי נתוני התאונות של האופניים החשמליים. אני מקבלת כל יום דוח של התאונות בכל ישראל. מרבית התאונות, בעיקר בתקופה האחרונה, התבצעו בכבישים בין עירוניים, חלקם הגדול לידי בני נוער קטינים. עכשיו, אי אפשר להשליך
מרכיבה של בני נוער בכביש בין עירוני על מה שקורה בכביש עירוני בצורה חוקית. עכשיו, מה קורה? קמים ומראים את כל הנתונים, אומרים, אוי אוי אוי, הורידו את כל החשמלים מהמדרכות. לכביש, ואז יש תאונות בכבישים, נכון. ואז יש תאונות. רגע, לצדך יושב סגן ניצב... ואז קמים כל רכבי החשמלים וחוזרים חזרה למדרכות. לצדך יושב סגן ניצב הרב זיתוני, שהוא מפקד יחידת האופנועים. ולכן אני, שלום לך אדוני כמובן, אני רוצה לשאול אותך משהו ברמה המקצועית, אתה איש מקצוע. זה הגיוני שאפשר לנסוע על אופניים חשמליים שמגיעים למהירויות רציניות בלי רישיון? א', הנושא הזה מורכב, וכפי שאמרו פה וגם מודי ציין, מדובר בכלי תחבורה אטרקטיבי וזול, שהוא נוח ונגיש, ועקב כל עומסי התנועה, בעיקר בתוך התחום העירוני, הפך להיות כלי שהרבה משתמשים בו, ולצערי הם לא מבינים שמדובר בכלי רכב לכל דבר וחלים עליו כל חוקי התעבורה. ולכן אני הייתי מחלק את זה, יש פה אחריות, גם של נושא של חינוך והסברה, גם לנו, כמובן שחילקו לפקחים סמכויות בנושא של אופניים. כן, הבנו שפקחים לא... זה לא מסתדר. ומה שקשור אלינו... אתה עכשיו בשטח, שאלה טכנית, אתה בשטח. קולט רוכב אופניים חשמליים. אתה יודע שהם חוצים, כבישים, בין המכוניות, באדום, בירוק, בכל צבע אפשרי. אתה עוצר אותו, נותן לו כנס? חשוב שתדעו שעלינו ב-66%. אנחנו עם מעל 6,000 דוחות יותר משנה שעברה נכון להיום. אנחנו אוכפים, וחלק מהסרטונים שאתם רואים זה ממצלמות הקסדה, כאשר אנחנו עושים ואוכפים על עבירות של חצייה באור אדום. הכלי הזה מסוכן. אם היה לאופניים חשמליים לוחית רישוי, לא היה לכם... הנה. א', אנחנו בעד תנאי רישיון מקלים, כאשר ידעו גם... איזשהו רישיון בסיסי לרוכבים האלה. אז אני אומר, אני ממשיך את מה שאתה אומר, אנחנו בעד שיהיו תנאי רישיון מקלים, אבל שיהיו תנאים לרוכבי אופניים. אנחנו מסתכלים... מה זה תנאים לרוכבי אופניים? תן לנו דוגמה של תנאים. שיהיו... שבילי אופניים? א', שידעו את חוקי התנועה ויהיה להם את, את כל מה שאמור לדעת כל אוקיי, מי שמתנהל. תנאים לרישיון עצמו, הבנתי, אוקיי. אז היכולת שלך זה עולה, זה רכב לכל דבר. יש גורם אחד בישראל שלא מאפשר את הרישוי, והשם שלו ישראל כץ. בכל הדיונים וכל חברי הכנסת וכל הפקידים, כולם וכל המשטרה שנים רוצים את הרישוי ואת הלוחית זיהוי. אדם אחד ויחיד במדינת ישראל שגם רוצה להיות ראש הממשלה שלנו, מנותק מהאזרחים ובטח מהולכי הרגל והרוכבים. השם שלו זה ישראל כץ. אוקיי, הם לא רצו אגב, הם לא היו מעוננים להתראים. מי זה? אותנו לרלב"ד. עורכת הדין רחלי טבת ויזל איתנו על קו הטלפון, מנכ"לית הרלב"ד. שלום לך, גברתי. בוקר לכם. טוב. לך יש תשובה לסוגיה הזו? לכם אולי? אני לא הייתי איתכם באותו פאנל. אופניים חשמליים. לשאול, הנושא הוא אופניים חשמליים. רישוי אופניים חשמליים. תנאים, טסטים, לא יודע. רגע, שנייה. בכיוון הזה. אני רוצה להתייחס גם לזה. אני יודעת את מי שדיברתם על הנתונים, אני חושבת שלפני רישוי צריך לדבר עוד על כמה דברים אחרים. אני אדבר גם על רישום, אנחנו בעד רישום, כן, אנחנו בעד רישום, חשוב לדעת מי זה שנוהג, זה גם מגביר את האחריות, גם אפשר לדעת על מי לאכוף, אנחנו בעד רישום, אבל חוץ מרישום יש עוד כמה דברים ממש חשובים שצריך לעשות. ראשית, מתוך 15 רוכבי אופניים שנהרגו, 4 מתחת לגיל 16, עדיין נוהגים בכבישים ובדרכים, ילדים על אופניים חשמליים, על כל מיני דברים חשמליים אחרים, שכולנו יודעים שזה אסור, בלי כסדה, במקומות שאסור להם להיות, בוא נתחיל עם איזושהי סוג של איזושהי אחריות הורית, אני קוראת להורים לעמוד בלחץ ולא לקנות. זה דבר אחד. דבר שני, שהוא קריטי, הנושא של שבילי אופניים. האם אתם חושבים, גברתי, בוא נקצר את התהליכים. האם אתם חושבים ברלב"ד שצריך לתת או לדרוש רישיון ממי שרוכב על אופניים חשמליים? אולי לא רישיון של אוטו, אבל משהו... צריכים לקרות שני דברים. צריך להיות איזשהו סוג של רישום, אני בעד, אנחנו חושבים שצריך להיות. דבר שני, נגזרת מהגיל, כל הילדים היום בכיתה י'
אמורים לעבור, כבר בשנה שעברה עברו 500 כיתות, השנה כבר יותר, אמורים לעבור תיאוריה ובית הספר בכיתה. הדברים האלה ידועים, אז אני אנסה לשאול אותך כך. אני רוצה להשלים משפט, ובמסגרת התיאוריה ובמסגרת לימודי החינוך התעבורתי, לומדים גם על אופניים חשמליים. ואתם תדחפו לזה, שנייה גברתי, אתם תדחפו לזה שהתיאוריה, תדחפו לזה, שהתיאוריה תהיה תנאי סף לרכיבה על אופניים חשמליים? אני חושבת שזה רעיון מצוין, ואנחנו בהחלט בכיוון הזה. אבל עדיין... מה זה בכיוון? שמי, כשאתם רוצים לדחוף משהו, אתם יודעים לדחוף אותו. שאלה פשוטה, האם מחר בבוקר נשמע אותך אומרת, אנחנו דורשים שמערכת החינוך תחנך את הילדים, את כולם, תיאוריה לקראת אופניים חשמליים? מה זאת אומרת? מה זה לא מקדמת את זה? אז מי קידם את זה אם לא אנחנו? אמרת שזה רעיון בכיוון. לא, אני, שום בטיפול. הנושא של חינוך תעבורתי בכיתה י' ותיאוריה בסוף כיתה י' שכוללת את נושא רכיבה על אופניים חשמליים, זה משהו שכבר התחלנו לקדם אותו בשנה שעברה. אנחנו עליו בכל הכוח, זה לא עובדים עליו, אנחנו יודעים, כמו שאתה אמרת, אנחנו יודעים לקדם. אז רגע, אז אני אשאל אותך ככה, אם כולנו מסכימים פחות או יותר על אותם הדברים, כן, הבנו את הדברים, אז מי מונע את ה... מי מונע? תראה, אני לא דוברת משרד התחבורה, הם יפנו אותנו אלייך. אני שמחה שיסנו אליי, זה בסדר גבו, אנחנו בעד רישום. איך כל הסיפור של הרישוי, אני לא מטפלת בו, וזה בסדר גמור, אני נוקטת עמדה, והעמדה שלי מאוד ברורה צריך להיות רישום, אבל עדיין זה לא מספיק. רוב האנשים שנהרגו, ורוב האנשים שמשתמשים באופניים חשמליים, זה אנשים שעברו תיאוריה וטסט ונוהגים על רכבים. הם צריכים שבילי אופניים, הם חייבים שבילי אופניים. יהיה רוכב האופניים המיומן ביותר, וינהג על כביש ליד מכוניות, הוא מסכן את עצמו בצורה בלתי רגילה. עכשיו, אי אפשר לאסור עליהם לנהוג על הכביש, כי אין להם מקום אחר לנהוג בו, ולכן חייבים שבילי אופניים. עכשיו, לצערי, תבדקו ברשויות המקומיות, אנחנו לפני בחירות, אף אחד לא רוצה עכשיו לחפור באמצע העיר לשנייה לפני בחירות, כמעט אף אחד לא עושה את זה. יש מעט מאוד ערים שיש בהם שבילי אופניים. הגברת ויזל, שאלה פשוטה, קלה לסיכום הדברים שלנו לרגע זה. כן. האם אתם תעשו בידול בין אופניים רגילים ובין אופניים חשמליים ותדרשו תנאי סף לרכיבה על אופניים חשמליים? זאת השאלה ואין בלתה. האם זה, לשם זה הולך? לגבי אופניים חשמליים, כן. חד משמעית, מי שעולה על אופניים חשמליים והוא נער צריך יהיה לעבור חינוך תעבורתי ותיאוריה. אוקיי, רשמנו, תודה. הסמכות היא לא של הרשות, רחל היא מבינה את חומרת הבעיה, אבל הסמכות היא לא של הרשות, זה גוף מתאם, זה גוף מתכנן, משרד התחבורה, הוא הכתובת והוא מתחמק מזה. אם הם רוצים, הם יכולים לעשות מספיק רעש באוזניים של ישראל כץ, ישראל כץ לא מוכן להתעמק בציבור. בינינו יושבת, וטוב שכך, שנייה, רק דקה אחת, כי אסתי שלומוביץ' יושבת כאן, והיא נפגעה לפני כמה שנים? שלוש שנים? שלוש וחצי. חטפת אותה, מה שנקרא. חטפתי אותה. חזרתי מהים, ואז לא זוכרת יותר. פשוט בום, תאונה לכל דבר, כמו מסעית. תאונה לגמרי. הראש נפגע, הייתי צריכה גם לעזוב את העבודה של 25 שנה. בכלל, הייתי... אם יש תמונות, אז אתה יכול להבין. כן, מיד נראה את התמונות האלה. אופניים חשמליים נכנסו בך, על המדרכה. בחור, ילד בן 16 וחצי היה. היום הוא כבר צבא, אחרי צבא. נכנס ועיף אותי באוויר. זה תמונות שלך מהתאונה עצמה. כן. לא הם ישמור. כן. כלום, אני לא זוכרת כלום, כי זה... ומה היה אחרי זה שבדקת מה הלך שם? אני עברתי באור ירוק, והוא בא, הוא חצה באור אדום, ופגע בי. ועיף אותי כמה מטרים, וזהו, יותר מזה... באיזו מהירות האיש הזה נסע? אין לי מושג. המשטרה עשתה את זה משהו? כן, אז מישהו שחצתה איתי את הכביש, חצתה, אני רציתי לחצות, אבל זה לא הלך, שחצתה, אז היא יצרה אותו, כי הוא רצה לנסוע כבר, אז היא יצרה אותו, ובאה המשטרה, באה אמבולנס, וכל ה... קיבלת ממנו איזשהו פיצוי? כספי? אז אני איתו בתביעה, 3.5 שנים כבר, שאני לא משימה כל כך אותו. לרוכבים אין ביטוח, בגלל שאני פה אין לוכת מישהו, אין ביטוח. אני לא רק משימה, כי זה חבל על ההורים, כאילו שבאו לבקר אותי והכל. הוא לא עשה בכוונה. אין ביטוח, זה נכון. לכן גם אם הוא היה בורח, לא הייתי מצאת אותו בחיים, אם לא היו אחרים אותו. בחיים לא, גם זה לא נתן לי כלום. זה המחיר שאין מספר רישוי לאופניים. ברור, אין מספר רישוי. כן, חגית. אני רוצה להעיר כמה דברים. ממש בקצרה. על הדברים של רחל תבית.
היא מתמקדת כל זה בבני נוער. ידוע, ודיברנו גם בכנסת על זה, מרבית התאונות היום מעורבים בהם בגירים, לא בני נוער. זה דבר ראשון. בגירים שעוברים באדום, שהקשר בין רמזור לבינם לא קיים, הם עוברים על הולכי הרגל במעברי החצייה. עכשיו, היא מדברת על שבילי אופניים. אני מאוד בעד שבילי אופניים. זה דחוף, נחוץ, וגם בתל אביב, בעיקר במרכז תל אביב, במוקדי החיכוך, אין שבילי אופניים. 5 שנים אמרו לנו אין תקציב. על חשבון החיים שלנו. עכשיו, אבל אני מזכירה לכם, שבילי אופניים ימשיכו לעבור בצמתים, במעברי חצייה ורמזורים. מה אז? דבר נוסף, לגבי המקרה של אסתי, היא מזליסטית, כי היא תפסה את הזה. רוב המקרים שמגיעים אליי, ואני אומרת לכם, מגיעים אליי מבוקר עד ערב, 5 שנים, אין סוף מקרים, 90% בורחים. הם בורחים משתי סיבות. כי ישראל כץ לא סיפק להם ביטוח, ואז הם מפחדים לשאת בהוצאות, והם בורחים. דבר שני, הם בורחים, כי אפשר לברוח מבלי לאתר אותם. כלומר, לוחית הזיהוי, שהיא הדבר הכי קריטי פה, לוחית הזיהוי שתרתיע את הרוכבים מביצוע עבירות, ותאפשר לנו לאתר את הפוגעים ולהגיש תלונה נגדם, זה הכי קריטי עבורנו. תתחילו בלוחית הרישוי, אחרי זה תגיעו לביטוח ולכל הדברים האחרים. טוב, אנחנו נופלים על הרוכבי אופניים כל הזמן. איתנו שימי ויסקובסקי. שימי, שלום. אתה רוכב ויבואן של אופניים חשמליים, נכון? כן, נכון מאוד. איך אתה מרגיש עם הדיון הזה? זה לינץ' ברוכבי? לצערי, אני אומר, ממש לצערי, הדיון הזה משעשע אותי. הסתכלתי על הכותרת שהתחלתם את הדיון בהפקרות, אז בואו, זה לא הפקרות האופניים החשמלית, זה הפקרות נקודה. מדינת ישראל, לפני כ7 או 8 שנים, אישרה את השימוש באופניים חשמליים, ומאז אני גם יושב בכל הוועדות, ואני שומע את כל הדיונים בנושא. עכשיו, לא ששום דבר לא קרה, הרבה דברים קרו והרבה דברים טובים קרו. אבל אתה אומר, אנחנו חושבים סביב אותו עניין, כל הזמן סביב אותו עניין. אנחנו, בתור יבואני אופניים ובתור משתמשי אופניים, הבגירים נקרא לזה, כמהים לדבר אחד, אכיפה. אני יכול להגיד לך שגם אני בתור רוכב אופניים עושה עבירות פה ושם, לצערי, אתה יודע, אני לא מושלם ולא עוקב אחרי כל תנאי הדרך באופן מושלם. אני מת שיעצרו אותי, אני אומר לך בכנות, אני מת שיעצרו אותי, שפעם אחת יעצור אותי שוטר, אני לא אסתה במילימטר מהחוקים. מדברים על אכיפה, אין שום אכיפה, זה אפס אכיפה. חושבים שמדברים פה, יושבים המשטרה, יושבים הרשויות, יושבים הפקחים, אין אכיפה, זה בולשיט. שני דברים, אני מחזק את ידיה של מיטל, שאמרה שני דברים הכי חשובים פה, עזבו חוקים ועזבו ביטוחים, שיש עם זה המון המון בעיות שלא ניכנס אליהם. שני הדברים הכי חשובים זה, הרי היה לנו את זה לפני כמה עשרות שנים, כשמשרד התחבורה החליט לאכוף את הנושא של חגורות, חגורות בטיחות. אני לא ראיתי אחרי חצי שנה מישהו שקיבל 1,000 שקל קנס, שימשיך לנסוע בלי חגורת בטיחות. אני לא מבין מה הבעיה להעמיד, תשמעו, אני גר במרכז תל אביב, ואני נוסע כל יום על הצירים המרכזיים של אבן גבירול. לא ראיתי מעולם, למרות שאני יודע שקיים, לא ראיתי מעולם, 10 שוטרים ביום, במשך חודש, יפתרו את הבעיה לצמיתות. סגן ניצב זיתוני פה, סגן ניצב זיתוני, אתה שומע? מן השטח מה שנקרא. בניגוד אליך, אותי זה לא משעשע בכלל מה שקורה. ואפילו מצער אותי, אנחנו בסוף פוגשים את כל הנפגעים. חשוב לי לציין שיש מעגל של אחריות, כל אחד בעולם התוכן שלו, ראשי רשויות וכל מי שמסביב לזה, ואנחנו בתוך עולמנו, יש לנו אחריות לנושא האכיפה. הנתונים שלנו מדברים בעד עצמם, אנחנו עם עלייה מאוד ניכרת, ולא צריך לראות שוטר שימי כדי לציית לחוקי התנועה. ואני רוצה לומר לך שאנחנו בעיר תל אביב, וחלק מהסרטונים שמוצגים פה זה כנגד רוכבי אופניים שנוצאים בנתיב השמאלי ללא תאורה, חוצים מעברי חצייה כשהולכי רגל נמצאים על מעבר החצייה. אני לא אומר שרוכבי אופניים לא נפגעים כתוצאה גם מזלזול של נהגים על הכביש, אבל חשוב לציין
שבאמת, כל אחד, קודם כל גם הנהג והרוכב, צריך לקחת אחריות. אנחנו לפני החגים, ראש השנה, יום כיפור, אני עד ויודע איזה תאונות יש עם אופניים חשמליים. ציינו את זה שגם יש אנשים שיוצאים לכביש הבין עירוני עם אופניים חשמליים, חבר'ה, זה סכנה, זה... אבל תקחו את זה כנושא, כמו מצלמות המהירות, כמו עבירת המהירות שאתם כל כך כל כך משקיעים בה, ואתה תחילו לאכוף עבירה שאנשים נפגעים ונמצאים ממנה. אודי, ברשותך, בוא נניח רגע באמת למצלמות, זה דבר מספיק, מספיק, אתה יודע, אנחנו מסתכלים על זה ואנחנו רואים את המשפחות שנפגעות. ואני חושב שזה מספיק חשוב לדבר על זה. אני מבטיח לך שלגבי א'3, עוד מעט תקבלו תוצאות והכל יהיה בסדר. מתוך הדרכות שאתם נותנים, כמה הם בנושא אופניים וכמה לתחומים אחרים? אני לא מגדיר את זה, אנחנו גם לא בכמות של רוכבי האופניים מול כמות כלי הרכב שנע בארץ, בסדר? אבל יש בתל אביב לבד, עשרות אלפי רוכבים, זה לא פחות מדו גלגלים. עדיין אנחנו עם מעל 12,600 דוחות לרוכבי אופניים, וחלקם הגדול, אני יכול לומר לך שדברים הזויים קורים, אנשים אוחזים בפלאפון ברכיבה, אנשים נתפסו שהם רוכבים על אופניים כשהם תחת השפעת אלכוהול. אל תאכפו את זה שמישהו יורד לכביש ליד שביל אופניים, תאכפו עבירות תנועה. אני גם נוהגת ברכב, אתמול ענת דוד ב-103 דיברו איתי דווקא על זה שהנהגים בפחד ובאימה מפני שמכל מקום מגיע רוכב ואנחנו לא יודעים לצפות אותו. חייבים לטפל בעבירות התנועה. כולנו חייבים לטפל, כולל הרשויות שקיבלו בנושא הפקחים סמכויות נרחבות, וכל אחד מאיתנו צריך לקחת אחריות. אצלנו זה בא לידי ביטוי. יש פיקוח על המדרכה באבן גבירול, הוא תופס אותם הפיקוח, הם יורדים לכביש, המשטרה תופסת אותם. יש פה, חייב להיות תאום על מה תופסים אותם. חייב ללכת על העבירות הקשות שהן עבירות תנועה, מפני שמדובר בכלי רכב, גם אתה אומר את זה. את מסכימה איתי שכל איש בתחומו, כל מסגרת בתחומו ידעת במה לאכוף. אנחנו... מיטל, עם כל הכבוד... והתשתיות, אני רוצה רגע לדבר על התשתיות. עמדתי, באמת, המדרכות שייכות להולכי רגל, ולכן, מבחינתי, בכל מקום שבו יש נתיב נסיעה... הם לא, מיטל אבי, הם לא, את יודעת שלא. שנינו תושבי תל אביב. אני יודעת שלא, אבל אני מדברת גם מהמקום של מה שצריך לעשות. היום המדרכה מחולקת. יש מדרכה שיש בה שליש אופניים, או חצי אופניים, קצת להולכי רגל וקצת להגלות. ולכן, גם אופנועים. קודם כל, אני חייבת לומר שעיריית תל אביב, אנחנו סימנו 800 רחובות כמעט כרחובות ממותני תנועה, עם כל הסימן הזה של 30 קמ"ש. אגב, סימון שאנחנו המצאנו, הוא לא חוקי מבחינת משרד התחבורה. אז קודם כל, אני רוצה לומר... אגב, זה נאכף את הנושא של ה-30 קמ"ש בתוך העיר? תן לי לסיים. אם כולנו מדברים על זה שאופניים הם חלק מהפתרון התנועתי בסופו של דבר לפיקוק, וזה כלי עירוני ירוק וכו, זה חייב לבוא על חשבון משהו. והמשהו שזה צריך לבוא על חשבונו זה על חשבון כלי רכב. בכל רחוב שיש בו שני נתיבים לכלי רכב או שלוש נתיבים לכלי רכב, כמו אבן גבירול, הדבר הראשון שצריך לעשות זה להוריד אותם לכביש עם נתיב. אז למה עיריית תל אביב לא עושה את זה? לא כולנו באותה דעה, ויש ראש עיריית תל אביב. למה ראש עיריית תל אביב, במשך 5 שנים, אנחנו פעילי רוכבי האופניים והולכי הרגל, מבקשים מעיריית תל אביב, ראש עיריית תל אביב, להשקיע בתשתיות רכיבה איפה שיש הולכי רגל, ועיריית תל אביב אומר, עיריית תל אביב עם קופת המיליארדים אומרת לנו שאין תקציב. זה לא נכון שאין תקציב. ומשקיעה 20 מיליון בשנה. זה לא נכון. זה לא נכון שאין תקציב, יש תקציבי עתק לזה, לא מבצעים. אז למה זה התשובה שקיבלנו? לא מבצעים בגלל דיווחים על צורת הביצוע. אל תגידי עושים, אני אומרת אני מה עמדתי. אני כן על העירייה, לא אמרתי שמות. ואני מדברת. אני רוצה לדבר על עוד תקלה. הרבה אומרים לסעי לחוץ לארץ, okay. מה קורה בדנמרק ומה קורה בהולנד. את מה שקורה בדנמרק והולנד, בצמתים, גם אנחנו יכולים לעשות. יש קונצנזוס. יש ועדה של משרד התחבורה, תטילה. שיושבת על המדוכה כבר 4 שנים, ולא מייצרת את הפתרונות לצמתים. כן, גם הבנ, את זה הבנ, צריך לברך. עטילה, אין מספיק אכיפה. אני שוב אומרת לכם, ברגע שתהיה לוחית רישוי, זה יהיה אמצעי אכיפה. אנחנו, הנפגעים, נוכל להגיש תלונות ולאתר את הפוגעים. לוחית אכיפה היא אמצעי אכיפה. לוחית זיהוי, מה שאומר אודי. נראה לי שחזרנו ל... לא, אבל מתברר ש... תראו, בסוף צריך למצוא פתרונות מהדיון הזה. לא, אבל כולם אומרים אותו דבר. הבעיה היא שהגורם שיכול לספק את הפתרונות, אנחנו רק מונים תקלות ומונים את הבעיות. על מיומנות רוכב כולם מסכימים. כולם מסכימים על הדבר, הביטוח כולם מסכימים. סיכום. רישוי כולם מסכימים. לוחות רישוי וחינוך.
או כן. סוג של רישיון כזה או אחר. מיומנות רוכב, מה שאתה... וגם אחריות הורית. הורי קונה אלה, גם כשהורי כבר קונה אלה בן שלו את האופניים, תבדקו איך הם רוכבים, שהם רואים קסדה ושהם לא מסתכנים אחרים. היום, הקסדה של הרוכב סבבה, אבל ש... אסתי חזרה פה את התאונה, היא לא הייתה עם קסדה על המדרכה. זה גם גירים. גבירותיי ואדוני, ניתן לנציג השלטון להגיד את המילה האחרונה. היחיד אגב שלא ברח, משרד התחבורה ברח בדיון הזה. נכון, המשטרה לא ברחה. וגם לא אומר עדיין לגבולות. די יעזור לכם. היא הבעיה העיקרית במשרד התחבורה. אני רוצה לומר באחריות רבה, שאנחנו מודעים וכל נושא אכיפה הוא רואים, הוא בא לידי ביטוי ואתם רואים אותו בשנה האחרונה. אני רק רוצה באמת להעביר גם מסר חשוב. זה, קראו לנו פה מקרים ואסונות, וצריך להסתכל ולראות, אנחנו לקראת חגים, והורים שולחים את הילדים עם כלי רכב, עם אופניים חשמליים, ואנחנו לא רוצים גם להגיע לתאונה הבאה, וזה מה שחשוב לי להעביר גם לקראת ראש השנה, גם יום לקראת כיפור. יום כיפור, שזה יום שהתאונות בוא. עולות, ופגיעה של הולכי רגל, ואני מדבר על בכלל. הנושא הזה צריך כל אחד לקחת פה את האחריות, כולל אנחנו אלה שמטפלים בנושא הזה. אז הנה, אנחנו הילדנו את הכפפה כאן באולפן ויינט, איתן כבל מתכנן דרך אגב. איך? איתן כבל בדיון האחרון בכנסת. ועדת הכלכלה. כן, יושב ראש ועדת הכלכלה. הוא הצהיר שבמושב החורף הוא מתכנן להעלות הצעת חוק בנושא רישוי החשמלי. אני לא רוצה להגיד לך כמה זמן לוקח הצעת חוק הזאת. אני יודעת, עברתי. טוב, אנחנו בכל מקרה הרמנו את הגיל 14 ל-16, 3 שנים לקח לנו. גבירותיי, רבותיי, אני מאוד מודה לכם. תודה רבה.